תגיד לי אתה, 3, 4 אז מה קורה חברים? אנחנו בסרטון חדש והיום אנחנו משחקים קצת בסטמבל גייז וכן, עולם רגיל עם סקין שקיבלו בחינם וזה סבבה. טוב, אנחנו ברילוד שזה מחפש אנשים. יאללה, התחלנו. בואו נראה איזה עולם, איזה עולם, איזה עולם, איזה עולם, איזה עולם. אוקיי, עולם רגיל, הומבל סטומבל, עולם הכי קל של נגרים. טוב, לא הייתי צריך לעשות את הדש הזה בהתחלה. טוב, אני ראשון. יאללה, כבר יש לי פער. טוב, יאללה, הגעתי ראשון. ג'י ג'י. יאללה. אני עברתי. כמה אנשים. מי זה הנוב הזה? מה, הם פשוט קפצים כל הזמן. הם גרועים ברמות. ממש נובים. הם פשוט קפצים כל הזמן. יאללה, מישהו אחרון. זהו, יאללה. תגמור. גמר, יאללה. יאללה. זה מטורף לפה, הבוקס ממש חזק לפה. לברוח. זה אחד הקלים, אבל כאילו זה מסוכן. לברוח, כן, יפה. יואו, איזה מזל. כאן. צריך להיות זהיר פה בהליכות שלי. יש לי 150 פינג. זה פשוט נורא. יש. יאללה, עברתי. יאללה, אני בגמר. שימו לייק ותרשמו לערוץ כדי שאני אנצח. התחלה גרועה. טוב, אני בטופ 3 בינתיים. אני יכול לנצח את זה רגע, אני חייב... לא. הוא מנצח אותי. לא, גומר את זה. אני חייב להיות יותר זריז. אם אני נצח... לא, הוא מנצח. ניצח, יאללה, ג'י ג'י. ג'י ג'י. לא מאמין, ג'י ג'י. הוא ניצח אותי. יפה. יאללה, מקום שני זה גם טוב. מה יצא לי? לג'נדרי או מיתיק לא, אפיק לפחות.
אוי. לא טוב. יאללה, רדי. מה זה הבאג הזה, יואו? נשים פה דאבל יאמפ. מהר, אוקיי. עברתי את זה גם. באמצע. לך לכיוון השעון. מקום ראשון, יאללה. מקום שני. יאללה, ג'י. יאללה. עבר.